אז רציתי להגיד ככה, כדי שנראה טוב את הכנס הזה. הכנס הזה הוא הכנס הראשון בארץ, שהוא בעצם שיתוף פעולה בין ארגונים שונים שעוסקים במשפחות, לא רק מתחום בריאות הנפש, אלא מתחומים שונים, ותכף אנחנו קצת נשמע על זה גם בפאנל הזה. חשוב היה לנו לעשות פעם אחת, כולנו ביחד, גם הארגונים, גם המשפחות, גם אנשי המקצוע. והנושא של הפאנל יהיה, במקום שנוסיף עוד ברכות על ברכות, הנושא של הפאנל יהיה באמת שכל אחד מהדוברים ידבר קצת על הביחד מתוך נקודת המבט שלו. אבל לפני שאני מפנה את המיקרופון לדוברים, אני רוצה להגיד כמה מילים. אני רוצה להגיד כמה מילים מנקודת המבט שלי כמנהלת בית הספר לשיקום. אני רוצה להגיד כמה מילים מנקודת המבט שלי כעובדת הרבה שנים ממשפחות וכחולמת על בית הספר למשפחות. ואני רוצה שנעמיד בפני כולנו בשנים הבאות יחד את הצורך ואת המאמץ להמשיך ולשנות את היחס הפטרוני משהו, המאשים משהו, את המטפלים, המחנכים של המטפלים, המחנכים והמשקמים השונים כלפי ההורים ובני המשפחה. אני חושבת שהיום ברור שלא נכון לראות את ההורים, האחאים, בני הזוג ואחרים כמטופלים, כמתנצלים, כמסבירים, כמתפתלים על הכיסא מול בעל הסמכות, כחשופים בצריח, כמו שאחת האימהות אמרה. כשכל אחד יכול להציץ ולחתך כרצונו בחייהם הפרטיים, אני רוצה לראות את בני המשפחה כשותפים לי, לנו, בעשייה, בחשיבה. אני רוצה לעסוק בשנים הבאות בתרגום הידע המקצועי לידע נגיש ומובן גם לכל אחד ואחד מבני המשפחה. כך שכל מה שאני יכולה ויודעת לעשות כאיש מקצוע יבין גם בן המשפחה בדרכו, עבור עצמו ועבור משפחתו. אני רוצה שנעסוק ביחד ביצירת שפה משותפת ושיח בין בן המשפחה לאיש המקצוע, לימוד הדדי. ויש כל כך הרבה מה ללמוד. אני מאמינה שהמשפחות מחזיקות בידיהן ידע מניסיונם האישי, ידע שהוא יקר מפז, שאנחנו צריכים ללמוד להקשיב לו ולהשתמש בו נכון ביחד. אני מאמינה שאנשי המקצוע מחזיקים בידע, בידם ידע חשוב ביותר, שצריך להיות מונגש כך לבני המשפחה, שהם יוכלו לבחור ממנו את מה שמתאים ולא מתאים לחייהם, לסגנונם ולכוחותיהם, ולהשתמש בו במצבים ובזמנים השונים של ההתמודדות. אני בטוחה שאפשר לקיים את השיח הזה, ומזמינה אתכם היום, אותנו, לעשות את זה ביחד. ואני רוצה לתת את רשות הדיבור ליוחי. ליוחי, אוקיי, שהיא נציגת עוצמה. שלום לכולם. יחיל, אני שמחה שאתה כאן. אני מעדיפה להקריא. אכן, לאורך שנים ואף לאורך כל החיים, אנו כל בני המשפחות של מגוון הנכויות שותפות לכאב של צער, בושה, דאגה, פחד, ייאוש, חוסר אונים, בדידות, אין סוף מילים המתארות את כל הרגשות בתחום הכאב. לכאב זה, אצל כל בני המשפחות המיוחדות, יש אותן פנים וגוונים המוכרים לכולנו, שותפות אמיתית. אנו גם שותפים ברצון העז במאבקים התמידיים בצורך למענים ראויים מקצועיים. אנו שותפים במודעות לחסרונם של צרכים רבים שאין להם מענים. ברור לנו כי יש נכויות שונות שלהם מאפיינים שונים, ולהם צרכים הייחודיים רק להם, הן מבחינת הטיפול הרפואי והשיקומי. אך המאחד את כולם הוא הצורך בטיפול רפואי ושיקומי איכותי, נגיש ומקצועי.
לאורך כל דרכה נאבקה עוצמה פורום ארצי של משפחות נפגעי נפש למען זכויות יקיריה, הן במאבק יחד עם תמר גוז'נסקי, ביחד עם ארגון בזכות, ביחד עם מערכת הבריאות, לחקיקת חוק השיקום, במאבק לרפורמה הביטוחית וכעת ליישומו ובעוד תחומים רבים. לכן השותפות לצעות קדימה היא לאפשר לנכויות האחרות ללמוד האחד מן השני. בכנס משפחות של משרד הבריאות בראשותה של גברת דינה ברק בנושא מעמד המשפחה, יזמנו את הזמנת המנכ"לית מקשר, גברת תמי קרישפין, להשתתף בפאנל המרכזי שניהלה גברת נילי אהרונוב מעוצמה. ובכנס זה אנו שוב ממשיכים לצעות קדימה ביחד. מאבק נוסף משותף לכולנו הוא ההכרה של כל אנשי המקצוע וקובעי המדיניות בעובדה כי רוב המשפחות מהוות את מערכת התמיכה המרכזית והקבועה המלווה את בן המשפחה. המערכת המשפחתית הינה שותפה מלאה לתהליכי הטיפול, השיקום וההחלמה של המתמודדים עם מגבלה אחת או יותר. כדי להביא לביטוי מרבי את תרומתה, חייב מערך הטיפול והשיקום להכיר בחשיבות המשפחה בכל התהליכים. ביות המחלות השונות ממושכות, זכאים בני המשפחה להכרה, סיוע, שיתוף פעולה בכל שלבי המחלה. וכי למשפחה יהיה מעמד חוקי. משותף לכל המאבקים שלנו, הראייה של אנשים עם מוגבלויות מכל הסוגים כבני אדם. אדם הראויים לחיות בכבוד בזכות היותם בני אדם ולא מתוך גמילות חסדים. בחברה שלנו יש הרבה סטיגמות, הרבה דעות קדומות כנגד אנשים עם מוגבלויות פסיכיאטריות, כנגד אנשים עם מוגבלות פיזית או חושית וכנגד אנשים עם מוגבלויות מורכבות. לעתים האנשים שתפקידם להגיש שירות רפואי או שיקומי נגועים בדעות קדומות וסטריאוטיפים ואינם מגישים ליקירנו שירות שוויוני המכיר בכבודם. יחד אנו פועלים ככוח משותף למען זכותם לנגישות חברתית, זכותם להיכלל בחברה, לא להידחק לשוליים וליהנות מפירורים שהחברה בטוב ליבה מותירה להם. יחד אנחנו בוחרים ללכת בגישה חברתית של זכויות אדם, כל אדם באשר הוא אדם, גישה שמכירה ביכולת ובזכות של אנשים עם מוגבלות לחיות חיים מלאים ומשמעותיים. ולא בגישה רפואית שמודדת אנשים עם מוגבלות לפי היכולת לתקן אותם, שמסתכלת על מוגבלותם כדבר המבייש לנסות להעלים אותו. ובתחומים שונים ללכת יחדיו ככוח משפיע משותף למען טיפול רפואי איכותי, זכויות השיקום, הסטיגמה ועוד. העבודה היא יומיומית קשה מאוד, אך רק כך ניתן להגיע להישגים. אנו עוצמה מבקשים לצאת מכאן בקריאה לשיתוף פעולה בין הארגונים השונים ואנשי המקצוע לנכויות השונות ולתחלואה כפולה. לחשיבה מקצועית שתחייב את כל אנשי המקצוע במערכות הנכויות השונות שינתנו מענים לנכויות מורכבות מבלי שהמשפחה תתרוצץ כל חייה בחיפוש אחר טיפול במקום בטיפול עצמו. יש חשיבות לכנס ואם כל אנשי המקצוע יתאחדו יחדיו לצורך מענים ראויים לנכויות המורכבות. את השלם ייצרו לנו אנשי המקצוע וקובעי המדיניות בהבנת הצרכים ובהענקתם ליקירנו. תודה. תודה ליוכי שהמון המון המון שנים, נכון? אנחנו מכירות מבית הקפה פעם ראשונה שנפגשנו ובכינו ביחד. כן, אז תודה על האומץ ועל ההתמדה. אני רוצה להעביר את המיקרופון ליואב קריים. וואו. אני אגיד, יואב קריים שהיה לפני הרבה שנים כבר דובר מעטה מאבק הנכים, יואב קריים שקידם את חוק לרון, ויואב קריים שהיום אחריי ואחורי פרופסור אורי אבירם, יושב ראש המועצה הארצית לשיקום נכי הנפש בקהילה. אז עם כל הכובעים. אז תודה נעמי. ובאמת אני אנסה ככה
לחבר בין כל הכובעים שלי, ואני אתחיל מזה שעשיתי הרבה דברים בחיים וכולי, ותמיד כששואלים אותי מה הדבר הכי חכם שעשיתי, אני אומר לבחור הורים. כי ההורים שלי הם באמת, יצרו את הסביבה שאפשרה לי להיות מה שאני, עם כל האתגרים שהחיים הציבו לפניי. אז נכון שלא באמת בוחרים הורים, אבל אם צריך, אם כבר קורה משהו טוב, צריך לקחת עליהם קרדיט, אז לקחתי. אבל למרות שזה כנס שעוסק בנושא המשפחות, אנחנו לא יכולים לדבר רק על שני צדדים של המשוואה, כמו שנומי פתחה ויוחי המשיכה, ולדבר על אנשי מקצוע ומשפחות. כי תמיד יש שם צלע שלישית, והיא האדם עצמו. ולעיתים מגיעים רגעים שהצרכים של האדם עצמו, כפי שהוא תופס אותם, והצרכים של המשפחה, או החשיבה של המשפחה על ההתמודדות, הם לא זהים. זה לא אומר שצד אחד טוב וצד אחד רע. זה לא אומר שאחד פטרוני ואחד מפוטרן. זה אומר שיש מורכבות במערכת המשפחתית, וצריך שכל הקולות יגיעו לידי ביטוי, וצריך לייצר בעיקר את הדרך לדבר על הדברים. והיום כשאני כבר הרבה שנים גם מלווה גם משפחות וגם את האנשים עצמם בכל מיני תהליכים, אז לפעמים נניח יש אצל צעירים שהם כבר רוצים לעזוב את הבית, וההורים עוד מפחדים שהם יעזבו את הבית כי הם מפחדים ממה יקרה להם. יש גם הפוך, ילדים שמאוד פוחדים לעזוב את הבית ונהיים לעול מאוד קשה על הוריהם, וצריכים גם במקרה הזה לעזור לתהליכים לקרות. אנחנו צריכים לזכור שבאמת לא תמיד המשפחה והאנשים הם באותו מקום בדיוק לפי אותו צורך, ואנחנו לא יכולים להעדיף כל אחד על פני הכל השני אם אנחנו רוצים לעשות תהליך ראוי, מכיוון שהאדם עצמו מותר לו לחיות את חייו כמו שהוא רוצה, רק שהרבה מאוד פעמים המשפחה היא זאת ששותפה לתשלום המחיר. ולכן הדבר הזה צריך לעשות בעדינות וביעילות, אבל מההיבט הזה חשוב תמיד לזכור שמדובר פה לפחות במשולש ולעולם לא בזוג. וזה דבר מאוד מאוד חשוב, ולא משנה מי יהיה הזוג, אנשי המקצוע והאנשים עצמם, המשפחות והאנשים עצמם, אנשי המקצוע והמשפחות, אין זוג בקטע הזה, יש רק משולש, לפחות משולש. דבר שני שחשוב לי להזכיר, אנחנו תמיד מדברים על משפחות, ואנחנו מאוד מצמצמים אותם, אנחנו מדברים על הורים וילדים. וזה מאוד לא נכון. קודם כל, גם במשפחה הגרעינית, כשאנחנו מדברים על ילד עם מוגבלות, אז לילד הזה יש גם אחים, ולילד הזה יש גם דודים, ויש לו גם סבא וסבתא לפעמים, ויש לו גם אולי אחרים משמעותיים שנכנסים למשפחות. לא מדובר רק בדיאדה הזאת של הורים וילדים, ואנחנו צריכים להפסיק לצמצם את ההסתכלות הזאת, כי המערכת המשפחתית כולה משפיעה ומושפעת, והיא גם יכולה להיות במקרים רבים כוח עזר אם נדע לגייס אותה. ולכן צריך להפסיק לדבר על משפחה ברמה מצומצמת, ובוודאי ובוודאי שצריך להתחיל לדבר על משפחה לגבי בוגרים שיכולים ורוצים, על זוגיות ועל הורות ועל אנשים עם מוגבלות כבעלי משפחה, ככל במקרים שזה אפשרי.
וגם השיח הזה חייב להיות בתוך המשפחות, כי גם אז המשפחות הגרעיניות לא נגמרות. אני לא יודע מי ממכם סבא וסבתא, אבל סבא וסבתא זה תפקיד מאוד פעיל בחיים של נכדים. זאת אומרת, אם אדם, עם מוגבלות מחליט להקים משפחה, ההורים שלו גם מקבלים איזשהו תפקיד, סבא וסבתא, ואז יש פעמים שהם, מרוב שהם רגילים לא לסמוך שהאדם עם המוגבלות יכול לעשות לבד, הם נהיים סבא וסבתא הוריים מדי, או הפוך, או תהיה עצמאי, ואז אנחנו לא נעזור לך גם במה שעוזרים לילדים אחרים, כי אתה לקחת על עצמך, אתה תהיה אחראי. לי עוד אין משפחה משלי, אבל את הכל ראיתי באנשים שליוויתי לאורך השנים. את כל ההתנהגויות האלה ראיתי, ואני באמת חושב שמשפחה זה דבר הרבה יותר מורכב, והדבר המשמעותי שצריך לקרות פה זה הדיאלוג. אנחנו צריכים בעיקר ללמוד לדבר, בעיקר ללמוד לדבר, ואולי עוד יותר מזה ללמוד להקשיב. הדבר האחרון שאני אגיד בהקשר הזה של כולנו ביחד, השיח הרב נכותי הוא שיח מורכב. הצרכים הם לא זהים תמיד. ההסתכלות אחד על השני, לפעמים הסתכלות סטיגמטית עוד יותר מכפי שיש בחברה הכללית על כולנו. אנחנו כולנו רבים קצת, אנחנו כולנו קצת מפנימים את זה שהאדם הלא נכה לכאורה הוא מעלינו בסולם, ואז אנחנו רבים בינינו מי נמצא בשלב השני ומי נמצא בשלב השלישי, והסטיגמות הן איומות. אז תראו, בעיניי יש עקרונות שהם מאוד מאוד משותפים וחובה עלינו ללכת לגביהם ביחד. חובת הנגישות היא דבר מוצק, הוא נכון לכולם. איך הנגישות באה לידי ביטוי זה כבר עניין אחר. מה צריך לעשות כדי שיהיה נגיש, זה באמת לכל מגבלה ומגבלה קצת שונה, אם כי כשאתה נכנס לנושא הזה אתה מגלה שרב המשותף על המפריד גם פה. אני לא קורא בגלל לקות למידה, במה זה שונה מהעיוור שלא קורא בגלל עיוורון, או מהאדם עם פיגור שלא קורא בגלל שקוראים לזה פיגור, ולשלושתנו צריכים להקריא. אז כן, אני אומר פה, ואני יודע שזה לא יהיה מקובל, אני והאדם עם פיגור, במקרה הזה של הקראה, נמצאים באותו המקום בדיוק. נכון, לא גם צריך לעשות פישוט לשוני, אבל זה לא סותר את זה ששנינו צריכים את אותה נגישות. אדם שיקריא לנו. ולכן זה חובה עלינו ללכת עם זה ביחד, כי רק אם אנחנו נדע לקבל אחד את השני ולקבל את העקרונות האלה, נוכל גם לשנות את פני החברה. אם אנחנו נמשיך לריב בינינו, למי יש מקום יותר גבוה בסולם ההיררכי המחלק בין בני אדם, כבר נכשלנו. איך שכחתי, יואב, שאתה גם בן להורים? אז טוב שהזכרת לנו, וטוב שגם סיפרת לנו, או הדגשת, או חידדת את המורכבות של המשפחה. המשפחה זה דבר מאוד מאוד מורכב, והיום כשאנחנו מדברים על נגישות לשם שילוב, אנחנו מתחילים לראות את המשפחה המורכבת, ואני חושבת שזה היופי, וזה הקושי, וזה המורכבות, וזה האתגר שלנו. אז תודה. ולתמי קריספין, שהאמת שאנחנו מעט זמן מכירות, אבל אני חושבת שזו היכרות חשובה מאוד ומבטיחה מאוד. ותמי בעצם יושב ראש של ארגון קשר, שיש לו תפקיד מאוד מאוד חשוב בשילוב ובשיח. אני תמיד מעדיפה להגיד שיח על דיאלוג, כי זה תמיד מעבר לדיאלוג, אז אני אשמח להעביר אלייך את המיקרופון. אז שלום לכולם. תודה על ההזדמנות
אני אגיד באמת תודה גדולה לדינה ונומי על ההזדמנות להיות חלק מהיום הזה, על באמת לשבור מחיצות ולעשות כנס שהוא לכל המוגבלויות, ולספר קצת ולשתף בחשיבה שלנו בקשר על נושא המשפחות, ואני אחבר בין להקריא ולדבר. אני לא יודעת כמה מכם מכירים אותנו, אבל זאת מהותנו, העיסוק בנושא של המשפחה, ומתוקף זה יש לנו הרבה מאוד מחשבות, תובנות, אולי סוג של שפה ייחודית שלפעמים אנחנו מרגישים שלא רבים מבינים אותה, ואני רוצה לשתף אתכם בכך. אני אתחיל בסיפור קטן שאולי יישמע שטותי ואולי הוא לא דומה להתמודדויות מאוד כבדות שחוות משפחות רבות, אבל הוא טרי לי. גם בני הצעיר הצטרף לחגיגה לפני כחצי שנה, גילינו ככה פתאום פרצה לו אפילפסיה. אחרי כמה חודשים של התמודדות ביקשנו מבית הספר פגישה עם כל הצוות, כולל עם הפסיכולוג שאנחנו משלמים עליו באופן פרטי, ואמרנו שאנחנו רוצים לדבר עם כל הצוות כדי לסכם את החצי שנה האחרונה וכדי להתכונן לשנה הבאה. והנה קיבלנו למייל תאריך להבוקר. אמרתי, סליחה, לא מתאים, אני בכנס, אני ממש לא יכולה לבטל את זה. זה התאריך שיש. כל הג'ינג'יות שבי בערה. אמרתי כמובן לחיים, אתה תדבר, כי אני אהרוס את כל הקשרים. והם לא הבינו מהצד השני. מה אני רוצה? ביקשנו פגישה, הנה פגישה. מה הבעיה? ומה שאני רוצה לדבר זה להגיד שבאמת אין שם אנשים רעים, יש שם אנשים טובים, יש שם דיסקט אחר, דיסקט שלא מדבר בשפה שוויונית, שלא רואה בנו ההורים אנשי צוות, שלא רואה אותנו שותפים, ואם אנחנו ביקשנו פגישה, אז אנחנו חלק מהפגישה, לא מנחיתים עלינו תאריך, שואלים מה נוח לנו. וכן אני אומרת שצריך לבוא לשיח הזה ממקום של שינוי. הרי אתם, אנשי המקצוע, לא תוכלו לעשות העבודה שלכם בלעדינו, ואנחנו לא יכולים בלעדיכם, ולכן תפיסת הכוח, השליטה, המאבק, מי מקצועי יותר, מי קובע יותר, צריך להתחלף לחלוטין לשיח של הדדיות, של ערך מוסף, של ערך עצמי. הייתי צריכה להזכיר עצמי שאני באה היום לכנס ואני אדם עסוק, פעיל, לא יכולה פתאום לבוא כי הפכו אותי פתאום לכזאת קטנה. בואי, זאת השעה, ואם לא, אין פגישה. חשוב לי להגיד שבמפגש שלנו עם הרבה מאוד משפחות והורים, הורים הם לא מטופלים. הורים הם מובילים, הורים הם מנהיגים במשפחה הפרטית שלהם. ונכון שאנחנו בקשר, החיים שלנו יותר קלים כי אנחנו עוסקים בילדים, ואני מאוד מתחברת למורכבות שיואב מוסיף אותה. את כל התובנות הללו, את כל התסכולים הרבים הללו, יש לנו סלוגן בקשר, אנחנו אומרים בואו נמיר תסכולים לתוכניות עבודה, אנחנו מנסים לעגן בחוק מהפכני שנקרא חוק המשפחות המיוחדות, שיש לנו בו שותפים רבים ונפלאים, יושבים פה בקהל, אימהות מובילות מקואליציית ההורים, ארגון עוצמה ארגונים רבים בתחום המוגבלויות שבאים ואומרים אנחנו רוצים לעבור לשיח אחר, לשיח של זכויות, לשיח שההורים, המשפחות, יש להם מקום אמיתי, לא בחסד, לא ברחמים. לצד זה אנחנו גם פועלים ברמה הקהילתית, אנחנו מבינים שחקיקה היא תהליך ארוך, היא תהליך ממושך, צריך לעשות עוד הרבה מאוד שינויים, ולאחרונה לקחנו לנו את האתגר הגדול לטבוע מונח חדש של קהילה. אנחנו רוצים שתהיה קהילה משותפת, קהילה משותפת של אנשים עם מוגבלויות, משפחות
ואנשי מקצוע ביחד. כי רק שנהיה כולנו בני אותה קהילה, לא אני מטופל ואתה מטפל, אני לקוח. אתם מכירים את המושג מעורבות לקוחות? אני לא לקוח של אף אחד. אני שותפה, יותר מזה אני שותפה מובילה. כי אני זאת שהולכת עם הילד שלי כל חייו. אנשי המקצוע, אתם תהיו חשובים מאוד, אבל אתם רגע בחיים שלנו. תהפכו לרגע משמעותי, אבל תבינו, תבינו את המקום. שותף בכיר מתווה את הטון. וליד כל אלה, וזה מתחבר לאמירה של יואב, אני רוצה גם להגיד שאנחנו מעיזים בקשר יחד עם המשפחות, מעיזים גם להסתכל פנימה ולהגיד לנו, המשפחות, ההורים, שיש גם לנו המון עבודה לעשות. כי פתאום קם אדם בבוקר והוא הורה לילד עם מוגבלות, אבל אותו אדם הוא ככל האדם, הוא עם תפיסות, הוא עם עמדות, הוא עם דעות קדומות. ומי אמר שדעתו על אנשים עם מוגבלות היא מתקדמת ונאורה? האנשים, מורי ורבי, שהובילו את מאבק הנכים, לימדו אותנו הרבה. אלה האנשים שבין השאר עיצבו את ההורות שלי. ואנחנו כהורים וכארגונים מחויבים, מחויבים כחלק מההתפתחות ההורית שלנו, ללמוד גם את התפיסות הללו. אם אומרים שההורות היא מקצוע, אז מי שהורה לילד עם מוגבלות מחובתו, לשמוע, ללמוד, להכיר את התפיסות שמדברות על חיים עצמאיים, שמדברות על חופש בחירה, שמדברות על איכות חיים, שמדברות על תפיסת האדם השלם. הדרך רצופה, משברים, נפילות, עליות, יש הרבה מאוד סיפורי הצלחה ללמוד מהם שיכולים לעודד אותנו. אז רק לסיכום, אני מאחלת לנו שנבנה עולם של שוויוניות ושל הדדיות ושל זכויות אדם. שנהיה חברה אזרחית שמדברת אזרחית, לא טיפולית, לא במסכנית, לא בפטרונית. תודה. תודה לתמי, טוב שבחרת בנו הבוקר. אני חושבת שמאוד חשוב. ולא מובן מאליו, כי הילדים שלנו תמיד הם קודם כל, ובכל זאת בחר באנו. אני חושבת שמאוד חשוב, דיברת על הלא מסכנות, איך אמרה? איך היה המילה? לא לדבר במסכנות, ולדבר ביחד, ולהתייחס אל המשפחה כשותף פעיל ואקטיבי, ועם כוח ועם ידע. אז תודה. ולדינה, אני רוצה, לפני שאני מעבירה את המיקרופון לדינה, אני לא יודעת מי מכם יודע כמה שנים דינה עובדת וחולמת ועושה ועוסקת ומטפלת וחסרות לי קצת מילים. אין זמן, דינה אומרת שאין זמן. ובכל זאת דינה, תודה על השיתוף ותודה על החברות ואני נשמח לשמוע אותך. טוב, אני גם יקצר מאוד בדבריי, כי דוקטור ברוך שולם כבר נמצא איתנו ואנחנו כולנו רוצים לשמוע אותו. אני אגיד רק כמה מילים קצרות. קודם כל אני רוצה בכל אופן לומר שהפאנל הזה היו צריכים להיות פה גם נציגים של הרווחה וגם כמובן נציג של ארגון לשמם. יש כמה נציגים שהודיעו לנו ברגע האחרון שהם לא יגיעו. מה שאומר לנו שבשביל לעשות שיתוף פעולה צריך לעבוד עוד יותר קשה. אז אנחנו נמשיך. אנחנו נמשיך לעבוד קשה ואנחנו נמשיך להושיט את היד ולבקש את השותפות ואני בטוחה שאנחנו גם נצליח וניפגש בעוד שנה פה עם עוד כמה שיהיו איתנו ביחד. אני שואלת את עצמי כל הזמן, מה הפוטנציאל של השותפות בין המשפחה לאיש המקצוע? מה הפוטנציאל של השותפות הבין-ארגונית? שתי שאלות מרכזיות שעומדות כיום בפני כולנו. כולנו צריכים לשאול את עצמנו, האם ההתמודדות הלבדית
אם האתגרים העומדים בפנינו היא אכן מועילה. ולמי היא מועילה? אין ספק שהיא מועילה לארגון ליצור מומחיות, שירותים ייחודיים לאוכלוסייה המוגדרת, ואכן כל משרד כיום משקיע רבות בהגדרת אוכלוסיית היעד שלו, וכמובן משקיע רבות בהגדרת האוכלוסייה שאינה אוכלוסיית היעד שלו. משרד הבריאות, משרד הרווחה, אגפים שונים במשרד הרווחה, אגף לשירות למפגר, אגף השיקום במשרד הרווחה וביטוח לאומי. למשל, ביטוח לאומי עסוק מאוד היום, למרות שאנחנו, יש לנו הרבה שיתופי פעולה איתם, בהגדרות של מי מתאים לשוק החופשי, מי מיועד לשוק החופשי, מי יכול לקבל שירות דרכם. משרד הרווחה טוען היום, מפעל מוגן זה לא בבית ספרי, תשבו בבית, אלא אם כן אתם מסוגלים ללכת לתעסוקה נתמכת. גם משרד הבריאות, אנחנו שמים את הגבולות שלנו, מי בשיקום, מי באשפוז. הגדרת הגבולות משמעותית, השאלה היא מי נשאר מחוץ לגבולות וכמה אנשים נשארים מחוץ לגבולות. ככל שהמשרדים השונים משתכללים בהגדרת הגבולות, כך יש יותר אנשים שאינם נכללים. יש כלל ויש יוצא מן הכלל, יש נורמה ויש מחוץ לנורמה. ואולי אפשר להחליט שהנורמה היא למה האדם זקוק, מה המשפחה שלו צריכה, מה קורה לאותם אנשים שאינם נכללים, מה קורה למשפחות שלהם. כיום קיימים ניצנים של שיתופי פעולה רב-מערכתיים אחד, אך מאידך קיים מאמץ תמידי להגדרה ייחודית ומבדלת. הגדרה שכאמור לא תמיד משרתת את הלקוח, הצרכן, המתמודד, ולא משרתת את המשפחות. ומובילה ליצירת דינמיקה מעניינת של תנועת פינג פונג, שמעמיסה על אנשי המקצוע, והרבה יותר מכך על האדם ומשפחתו. הידברות ושיתוף פעולה רב-מערכתי עם אלה שיובילו לפתרונות, ייצרו גשר לחשיבה ויצירתיות, לשילוב של משאבים והתאמת שירותים לאוכלוסייה מגוונת. בדומה לכך, קיימים גם ארגוני משפחות שונים, שכולם מעוניינים לקדם את ההתייחסות למשפחות המתמודדות עם בן משפחה בעל צרכים מיוחדים, לקדם חקיקה כמו ששמענו מאיתמי, לקדם מענים עבור בני המשפחה, אכן יש יתרון בארגוני משפחות ייחודיים, אך יש גם יתרון עצום בייחוד הכוחות, בהנאה של תהליכים פוליטיים לקידום מענים הולמים, ולבטח לצורך חקיקה. זו המשמעות שלנו היום עם השותפות עם ארגון קשר. מימד נוסף של הידברות, ואני פונה לכל אנשי המקצוע שנמצאים פה, ואני חלק מכם, זה ההידברות והשותפות של בין אנשי המקצוע לבין המשפחה. השאלה נשאלת אלינו, אנשי המקצוע, אם אנחנו עדיין רוצים להחזיק בעמדה שהקליינט שלנו הוא המתמודד בלבד? האם אנחנו יכולים לסייע למתמודד כאדם שלם כאשר איננו מתייחסים לגרעין המשפחתי שלו? טענה רווחת שאנחנו שומעים מאנשי מקצוע, המשפחה לא משתפת פעולה, המשפחה לא תומכת. אכן פעמים זו התמונה הגלויה שמצטיירת. אך אם נבדוק שוב, נראה שהסיבות יכולות להיות רבות ומגוונות. חשש, טראומות שהמשפחה עברה, תחושות של חוסר אונים ועוד. אם לא נתייחס לתהליכים הסמויים, לא נוכל לקדם את המתמודד. לעתים אנחנו מפרשים את התקדמותו של האדם בתעסוקה או בהשתלבות בהוסטל, דיור מוגן כמטרה מרכזית, ונוטים להניח את החיבור עם המשפחה. יותר מכך, לעתים אנו נוטים להיות שותפים לחוסר החיבור ומחזקים את תחושת הספליט בין המתמודד למשפחתו. ואז אנחנו נדמים כאשר אנחנו מגודל החיוך, כאשר בן משפחה בא לביקור, כאשר בן משפחה מזמין לערב חג, וכאשר בן משפחה מעודד ושותף בהתקדמות האישית של המתמודד. כי לרגע שכחנו שהמשפחה היא הגרעין הבסיסי של האדם. האם אנחנו אנשי המקצוע רוצים ויכולים לקחת אחריות הבלעדית על המתמודד? מה הרווחים מהשותפות ברמת האחריות, ברמת התאמת הציפיות, ההדדיות וברמה של יצירת הוויה של שלם? שלם של תחושת מסוגלות, תחושת התקדמות והערכה שהסביבה המשפחתית יכולה לחוש ולהעניק למתמודד. תודה רבה. תודה רבה לדינה, לתמי, ליואב, ליוחי, ותודה לכם שאתם איתנו.